יש לנו את הסוף של התוכנית. בואו נזכיר, מחר שבת בראשית, מתחילים מחדש את התורה. אנחנו נמצאים ברש"י הראשון. למה פתח את התורה בבראשית ולא בחודש הזה, לא במצווה הראשונה? אם התורה היא ספר מצוות, למה פתחו בסיפור על בריאת העולם? שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם, שכבשתם ארצות 7 גויים, הם אומרים להם, אם יגידו לנו אומות העולם, אנחנו גנבים, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא בראה ונתנה למי שהוא רצה, ברצונו נתנה לכם, וברצונו נטלה מכם ונתנה לנו. ורש"י כתב את זה לפני כמעט 1000 שנה, כשלידו, ברחוב לידו, מסע הצלב הראשון, רוצחים יהודים, הורסים קהילות, ורש"י לפני 1000 שנה אומר, יום אחד אתם תחזרו הביתה, אתם תחזרו לארץ הזאת, ושוב יגידו לכם את אותה טענה, אתם גנבים, זה לא שלכם, כמו שראינו. וזאת תהיה התשובה שלכם, בראשית ברא אלוהים. לא רק העובדה שאלוהים ברא, אלא העובדה שאנחנו חוזרים, וזה שמחת תורה, אנחנו חוזרים שנה אחר שנה. הכבוד אל הספר, הכבוד לאינטלקט, זה הסוד של ההישארות שלנו בהיסטוריה. לחזור, אני מציע לכל מי שרואה אותנו, גם לא דתיים, תקראו עם הילדים שלכם את פרשת בראשית. לנו דבר תורה לשבת. כן, חשפת דבר תורה. דרור עדר, עורכת הדין ניצן